רגע. בוא נעשה עוד ילד וגמרנו. תותי, אני זקנה. יש לך אייטם חדש. זקנה. כן. צביקה באר הוא מנהל מערך ההדרכה באור ירוק. אנחנו הולכים לדבר איתו על כל הקטל בכבישים. ביולי האחרון 34 בני אדם נהרגו ב-688 תאונות. כמעט 700 תאונות, לא עלינו. כמעט. זה לא יאמן. זה מספר מטורף. אז צביקה, אולי באמת תן לנו רקע קצת על הקטל בכבישים. טוב, אז בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו מונים 241 הרוגים מתחילת השנה. כשאנחנו בעצם משווים את זה לשנה שעברה, אז אנחנו רואים עלייה של 4% משנה שעברה. 4%? 4% עלייה. עדיף ירידה. עדיף ירידה, אבל אנחנו במצב של הרוג ביום. זאת אומרת, אנחנו מבקים כל הרוג בכל תאונה שיש, ואתם יודעים, אני אקח את זה רגע למקום אחר. אנחנו רואים את הנרצחים בחברה הערבית, אנחנו רואים את הנפגעים בתאונות עבודה, אנחנו רואים את הנפגעים בפעולות טרור. כל תאונות הדרכים ביחד, זה כל מה שסכמתי כרגע. זאת אומרת, זה גם החברה הערבית, זה גם טרור, זה גם תאונות עבודה. הכל ביחד. הכל ביחד. 241 הרוגים. זה מעל הכל, אתה אומר. זה מעל הכל. אני לא אוהב דירוגים. אני לא אוהב דירוג. זה 241 הרוגים. הרוג. ביום, בכל שעה נפצעים 3 אנשים. זאת אומרת, התחלנו ב9, ב10, עוד 3 אנשים שקמו בבוקר, התחילו בשגרת יומם עם הילדים בדלת, וכמו שתיארת, והם יחזרו הביתה במצב צבירה אחר. וזה מחריד. ואנחנו ממשיכים לדבר, הכל בסדר. לא, זה לא בסדר, זה מחריד. 240... בעצם נס גלוי שלא קרה לנו כלום, ברוך השם. טוב, זה נס גלוי. ממש. נס גלוי. והטרגדיה הגדולה ביותר בעיניי, זה שהמדינה לאורך שנים, זאת אומרת, זה לא הממשלה הזאת, חלילה, זה ממשלות ישראל באשר הם, זה לא... באשר הן, הרבה מאוד שנים אחורה, לא עושות שום דבר. ויש מה לעשות. מה יש לעשות? יפה. עכשיו, יש תוכנית לאומית. באה המדינה, וגם שרת התחבורה והבטיחות בדרכים, דרך אגב, הטייטל ושרת התחבורה והבטיחות בדרכים, זאת אומרת, כבר אמרו למשרד הזה מראש, התחום האחריות שלך זה לא רק פיתוח כבישים, גזירת סרטים, רכבת קלה, אלא גם הבטיחות בדרכים. ערך חיי האדם בשם המשרד, באו ואמרו, צריך תוכנית לאומית. זאת אומרת, לא רק לטפל בתשתיות, או רק לטפל בחינוך, או רק באכיפה. זה לא, אנחנו לא מחפשים רק את הזריקה, אלא תוכנית כוללת. בבקשה. יפה. והם מדברים על תשתיות, והם מדברים על אכיפה. יש היום למשל קצת יותר מ-250 ניידות משטרה, כשעל פי התקנון שהמדינה החליטה, מדובר ב-450. חסרים 200. חסרים בסביבות ה-200 ניידות, ולכן אנשים מרשים לעצמם גם לנסוע ככה בפראות. אבל כל המצלמות וכל למשל יש את הכביש את הנתיב של האוטובוסים, יש שם מצלמות, עם רכב פרטי נוסע, זה לא עזר? אז יפה, אז כנראה שלא, כי אנשים מרשים לעצמם לעשות עבירות. אתם יודעים מה, אני אקח נושא שהוא מאוד בכותרות, פגע וברח. בכל יום יש 2 תאונות, פגע וברח בישראל. ואם בן אדם יודע שגם אם הוא עשה עבירה, והוא עשה תאונה, והוא אשם, אבל הוא יעצור ויעניק עזרה, אם הוא ידע שהעבירה, העונש שהוא יקבל יהיה הרבה יותר קל מאשר אם הוא בורח, אז כנראה שהוא יעצור. אבל עדיין, כל יום סיפור עם הילד רפאאל, מה שקרה שם. רפאל מדבר באופן כללי על פגע וברח, 11 הרוגים מתחילת השנה בתאונות פגע וברח. זאת אומרת, אנחנו מדברים... אבל תופסים אותם בסוף, נכון? בדרך כלל תופסים. ברוב... אז אין בזה שום משמעות. מבינים, אין הסברה. ברגע שתסביר שחשוב לעצור, וחשוב, גם מהפן המוסרי, קודם כל מהפן המוסרי, דיברנו על חודש אלול, אבל גם מהפן ששווה לי לעצור... אתה יכול להציל חיים. בוודאי להציל חיים, אמרנו, מהפן המוסרי, אבל גם מהפן השווה לי, לא שווה לי, שווה לעצור, כי העונש הוא הרבה יותר, אבל אין הסברה. אז אמרנו, תוכנית כללית, גם בנושא הזה, גם באכיפה, גם בתשתיות, גם בהסברה. מה תשתיות? למה קשור תשתיות? באיזה מובן? ברגע שהכביש הוא כביש בטוח, בואו ניקח את כביש 90, בדרך לאילת. בכל שנה נהרגים 12 אנשים בדרך לאילת. כי הכביש הוא לא סלחי. אין גדר בין הנתיבים, ובכל פעם שאני עושה טעות, אני עלול לגרום לתאונה קטלנית, אבל כל עוד המדינה לא תשנס מותניים, והחליט שהיא לוקחת את זה על עצמה... והפרדה בין... ולמשל, הפרדה בין הנתיבים. למשל, כביש 90, כביש 232, לא חסרים כבישים בנושא הזה. אז אנחנו לא נראה שיפור, ולכן, אמרנו כבר פעם, אסור להרים ידיים. לא, אסור להרים ידיים. אמרנו את זה כבר, עודד. גדלנו על זה. אז חייבים לטפל בסוגיה. אבל אני חושבת שצריך לדבר הרבה מאוד גם על העניין של האחריות האישית, שבן אדם עולה על הכביש והוא צריך, כאילו, אז אני חושבת שפה יש קצת איזשהו
לקינג בתקשורת על הדבר הזה? יש הרבה מאוד אחריות אישית. יש הרבה מאוד אחריות אישית שלנו כנהגים, שלנו כהורים. אנחנו מתחילים לדבר עוד מעט על תחילת שנת הלימודים, על הילדים שלנו. אנחנו בימים האחרונים של החופש הגדול. אנחנו מכירים את זה שהילדים כבר אין להם מה לעשות. היינו בכל האטרקציות, בכל הקמפינגים. אין מקום אחד, אין קרן אחד שלא בילינו בו ושהינו בו. ולכן יש חשיבות מאוד מאוד גבוהה, עכשיו לנצל את הימים האלה, בלבחור עם הילדים את המסלול הבטוח לבית הספר. זאת אומרת, ללכת איתם בבוקר, בשעה 8 בבוקר, זה נשמע מוזר, אבל לתרגל איתם איפה אתה חוצה את הכביש. רואים אותי? לא רואים אותי. זה כביש שבטוח ללכת בו, או לא בטוח. יש מעבר חצייה? אין מעבר חצייה. בפעם הראשונה להוביל את הילד, ובפעם השנייה לתת לילד להוביל. כי ביום שישי בבוקר אולי עוד נלווה אותו, אבל ביום ראשון בבוקר הוא כבר ילך לבד. ואנחנו רוצים לדעת שהוא בטוח, שהוא עושה את זה טוב, שהוא עושה את זה נכון, כמו שאנחנו סומכים עליו. חשוב מאוד לתרגל את הדבר הזה עם הילדים שלנו. הרבה ה-SMSים הרגו לנו את החיים. הוואטסאפים, כן, וואטסאפ זה אחת הבעיות קשות, הגדולות. נכון, זה הסיפור. לא רק, אבל שוב, זה משהו שאפשר למנוע אותו. כמו שיש בווייז, אתה נוהג עכשיו, אז עכשיו אי אפשר לשלוח הודעה. יש את זה בווייז, נכון? אתה בזמן נהיגה. נכון. לא, אין ווייז, הוא שולח לך התראה. אין להקליט בזמן נהיגה, בזמן נהיגה, אוקיי. בסדר. תודה. וימשיך. כן, אתה כותב לא נוהגת וזהו. בסדר, יצאתי קצת... לא, ואז ביום כיפור, אתה יודעת, חלק... אני חושב שפשוט גם על אופניים חשמליים חייבים לתת לזה רישיון. על אופניים חשמליים, שילד בן 16 רוכב, לא מכיר לו את המורים, לא כלום. זה תיאוריה. אוקיי, אז קודם כל, הוא צודק. בואו נדבר על קטסטרופה. אין עקיפה. אנחנו השנה ב-21 הרוגים, רוכבי אופניים חשמליים. אם אנחנו משווים את זה לתקופה המקבילה אשתקד, 8 הרוגים. תראו את הקפיצה. ולכן החשיבות הגדולה היא, באמת, אתה מדבר על זה שצריך רישיון, אז יש דרישה חוקית שיעברו הכשרה כלשהי, אבל בפועל אי אפשר לאכוף את זה. אני חייבת להגיד לך שברעננה אוכפים את זה מאוד. נכון, רעננה עושים עבודה נהדרת. חייב להגיד, רעננה עושים עבודה יפה מאוד. עוצרים כל ילד יש פקחים עירוניים מסודרים וטובים. וההורים משלמים. אבל עדן, תראי, כל עוד אין לוחית רישום לכלי, לאופניים, אז השוטר עומד ורואה את הילד, עושה את העבירה, הילד עושה לו שלום וממשיך לנסוע. אבל ברגע שיהיה לאופניים לוחית רישום, אתה לא תרדוף אחריו. מה? הם רודפים? תקשיב, אתה לא בעניינים, אני מצטערת. אז מצוין. הם רודפים, והם תופסים, וההורים מקבלים דוחות, נהדר. והילד מקבל עונש. נהדר, מצוין. זה היה אז ככה נלחמים בתופעה הזאת. כן. אבל גם, אופניים חשמליים, זה שוב, זה שבילי אופניים בטוחים, רעננה זה לא מראה מייצגת של החברה הישראלית, של מדינת ישראל, בואו נגיד. זה שבילי אופניים, זה הדרכה, זה אכיפה. בתל אביב אין שבילי אופניים? יש שבילי אופניים, יש. לא, סתם, אני יש חלקית. אני אומר, הרעיון האחרון שלי, תיקח אותו, תעשי איתו מה שאתה רוצה, בפרסומות, בכל זה, לא יעזור שיגידו, אל תסמסו בזמן הנהיגה, אל תעשו ככה, זה לא עובד. פשוט להראות בפרסומות רגעים של תאונות שקרו. אמיתיים. להראות, תראו, הנה זה היה פה, זה היה לפני שבוע. להראות את זה כפלש, אתה אומר, בוא'נה, איזה דבר נורא. סימס, לראות דברים, תאונות מהחיים, אתה רואה את המזדעזע, משהו עובר עליך בחיים. זה אלים. אני מסכים איתך, אנחנו בעמוד הפייסבוק שלנו מציגים בכל יום מספר תאונות, ומלמדים מה אפשר למנוע בתאונה. זאת אומרת, אנחנו מראים תאונה, אבל מה עושים עם זה הלאה? ככל שתראה את זה יותר, אנשים יזדעזעו ויגידו, בוא'נה, אני לא רוצה להיות שם. כמה תאונות מבית לוינשטיין, ואנשים יפסיקו לנהוג מהר. טוב, זה היה קצת... ושוב לא להרים ידיים. לא להרים ידיים. ארדקור. שוח, אבל זה... אבל אם נכנסנו בכל זאת לחרדות, מכל המצב הזה. הבאת את כולנו כאן, אז דוקטור אורן טנא, מנהל מכון מנטליקס לרפואת הנפש, אנחנו יכולים לדבר איתו על המצב במדינה, על עלייה בכמות...